רצוי לאכול סעודה רביעית לפי המקובלים לפני חצות. אבא שלי היה מקפיד מאוד מאוד כל מוצאי שבת לאכול סעודה שלישית דווקא לפני חצות. היה לו שיעור סעודה רביעית לפני חצות. כן, סעודה רביעית לפני חצות. היה לו שיעור, הוא היה גומר את השיעור לפעמים מאוד מאוחר, הוא היה משתדל למהר הביתה ולאכול לפני חצות. בחודש אלול שהיו סליחות בבית הכנסת בחצות, אז הוא היה אוכל את הסעודה הרביעית לפני השיעור, כדי שלא יהיה מצב שהוא יצטרך לדחות את הסעודה. הוא היה מקפיד לאכול סעודה רביעית בפת. כמובן שיהיה ברור שסעודה שלישית חשובה יותר מסעודה רביעית. למרות כל החשיבות, סעודת דוד המלך זה חשוב מאוד, אבל יש סדר עדיפויות. אם אדם חלילה חלילה מרגיש שהוא יצטרך לבטל אחת מהן, אז ודאי שעדיף שיבטל רביעית ולא שלישית. סעודה שלישית היא תקנת חזל ממש. היא לא מידת חסידות.